שם באמצע רחוב ועד החלביה בשעה 10:45 לפנות בוקר. אין נפש אדם ברחוב, שני ערבים אוחזים בנו. אנחנו מרגישים מפוחדים לגמרי, הם מאיימים עלינו שהם יחטפו אותנו בתור זה שהמשטרה עצרה אותם לפני שבוע. ואנו תוסעים את הפאות שלי ושל אחי וקושרים אותם גם יחד. משהו שמזכיר את התמונות הידועות מהשואה איך שני בחורים קשורים בפאותיהם. ואז הם מתחילים לומר משפט בערבית ומכריחים אותנו לומר אותו, מילה במילה אחריהם. לאחר מעשה, כשהסבירו לי שזה נקרא משפט העדות, שמכריחים יהודי כשמאסלמים אותו לומר את המשפט הזה, הרגשתי כזה תחושת שגועל. תראו, אנחנו, הוא התכוון כמובן למשפט השועדה, זה משפט שברגע שמוסלמי אומר, ברגע שאדם אומר אותו, הוא מתאסלם. זה מקרה מזעזע. לא יכול להיות במדינת ישראל שיהודי יותקף ויוסלם בכוח. זה לא נתפס, זה נשמע כאילו זה לקוח מימים אחרים, מתקופות אחרות. ושוב, אני ברור שכולנו, אבל שאלה באמת, זליגר, תתחיל אתה. אחרי שראיתי את הדבר הזה, אמרתי, יש דבר אחד שאני מאוד אוהב ביהדות. שהיא לא מחייבת אנשים להתגייר אליה, זאת אומרת, שבעיקרון הדתי, להפך, היא לא רוצה שאנשים יצטרפו אליה. קשים גרים לסקס. ובעיניי, לפגוע באנשים ברגשות הדתיים שלהם, בפגיעה, כאילו, ממש להפוך את דתם, זה כאילו פגיעה, אני לא רוצה להגיע, כי תמיד אנשים אומרים, זה כמו אונס, זה כמו אונס, וכאילו מוזילים את המילה של אונס, אבל זה... זה אונס. זה לא, אני לא רוצה להגיד ככה, אבל זה ממש, זה פגיעה נפשית מאוד מאוד קשה לבן אדם לעשות את זה, אני לא יודע, לא. ביהדות, בהגדרה היהודית, לאנשים שנאנסים לעבור על דתם, זה נקרא אינוס. ראיתי אנשים שנפגעו קשה, זה ככה מול. יריב, עכשיו יש לך שאלה ותהיה אמיתי איתי. כמה הסיפור הזה עבר, תפס כותרות במדינת ישראל? הוא לא תפס כמעט כותרות. ואם זה היה הפוך? אם זה היה הפוך, הוא גם לא היה תופס כותרות. אני אומר לך חד משמעית. רגע שנייה. כי חברות להבה, מכות, לפעמים גם היה סיפור אפילו למוות. בפלסטינים, במזרח ירושלים, וזה עובר מתחת לרדאר באבוע. עכשיו, המהלך הזה הוא דבר מכוער, ואלים, ומגעיל, ובלתי נסבל. אבל האנשים האלה בסוף גם יצאו בלי שריטה, ולא חטפו מכות פיזיות. אני אומר לכם שיש ערבים שמאושפזים בבתי חולים, כי יהודים מלהבה, חברים שלי, תמר, הפליאו בהם את מכותיהם, ואנחנו לא שומעים על זה, אולי בארץ. כי זה בריונים וזה בריונים. כי זה בריונים וזה בריונים. מבנצי גופשטיין יתבוע אותך, דיבה מחר בבוקר, אני אגיד לך כמה דברים. דבר ראשון, מעולם איש בלהבה לא עשה דבר כזה ולא מתקרב לקצה קצהו. שניים ושנינו יודעים את זה. אם זה היה הפוך, ערוץ 2, ערוץ 10, כולם, זה היה הכותרת היום. זה היה פותח את כל המהדורות, אבל זה יהודים ולא אכפת להם. ואני אגיד לך איפה הבעיה? מה זה משטרת ישראל? אתה יודע למה? אני הצגתי היום שתי בנות, ילדות בנות 14, שנעצרו ללילה שלם. אתה יודע על מה הם נעצרו ללילה שלם? על כך שהם עברו ליד דוכן של ערבים, עדיין לא פרסמתי את זה, אז אתם לא מכירים, והם אמרו, מוחמד מוכר ממתקים ודחפו תוך כדי את הקוראן. על זה עצרו שתי בנות בגיל 14. מה זאת אומרת, דחפו את הקוראן? היה שם קוראן ליד הדוכן, אז הם דחפו גם את המשטרה. אז אני אומר לך, זה האנרגיות של המשטרה, שם האנרגיות של המשטרה, וכשהערבים ככה עושים, שום תגובה משטרתית. דנה ספקטור. אני לא יודעת אם אין שום תגובה משפטית. לא, יש, הם נעצרו מיד, הם נעצרו מיד. בוא נראה, זה כתב מישהו יגישו. בסדר, בוא נראה, נחכה. פעם אחת שזה קרה. על מדבקות יושבים במעצר אצלנו, על מה אתה מדבר? אוי, בחיים. אוי, כמה פייק ניוז אפשר להיות? לא, כמה פייק ניוז אפשר להיות? זה מאבק של ערבים ביהודים, זה מאבק של...